פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת שלום. פרשת ניצבים היא הפרשה המסיימת את שנת תשע"ב. כתוב כ"ט מביא עטוב סימנים לגבי קביעת המועדים והפרשיות הסמוכות להם. כותב הטור, תקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו. תקדו מלשון פקודה, מלשון צו, ואחרי זה מגיע חג הפסח, ובמעוברת סגרו ופסחו. מעוברת קוראים על המצורע, ולאחר מכן חג הפסח. מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל, ואחרי זה מגיע חג העצרת. צומו וצלו, קודם כל צמים צום תשעה באב, ואחרי זה קוראים פרשת ואתחנן. עמדו ותקעו, קודם כל פרשת ניצבים, ולאחר מכן מגיע ראש השנה. הפרשה נפתחת במילים, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. וידוע מה שכותב הזוהר, שכל מקום שכתוב ויהי היום, דהי ראש השנה. מצינו בתחילת ספר איוב כתוב, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם, ויהי היום זה ראש השנה, כתוב אצל האישה השונמית, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם, זה ראש השנה. המאור בשמש בפרשת השבוע אומר שאתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, דהי ראש השנה. הפרשה הזאת רומזת לעניין ראש השנה, שכולם מתייצבים לדין לפני הקדוש ברוך הוא, ולכן נאמר אתם ניצבים היום כולכם. כותב המאור בשמש שבעצם אתם ניצבים היום זה הגנה מפני הצדיק חטא קללות שמופיעה בפרשה הקודמת. רש"י כותב בשם מדרש אגדה, לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2, חוץ ממתת הקללות שבתורת כהנים הוריקו פניהם, אמרו מי יוכל לעמוד באלו. התחיל משה לפייסם, אתם ניצבים היום, הרבה הכעסתם למקום ולא עשה עמכם כליה, והרי אתם קיימים לפניו. אומר המאור בשמש שזה התרופה שנתן משה רבינו כנגד הצדיק חטא קללות. אמר להם משה, אם אתם רוצים רפואה, מזור, למסתור מפני הקללות האלה, רק דבר אחד יכול להציל אתכם, וזה שתהיו באהבה ובאחדות. וכל זמן שישראל באהבה ובאחדות, אין יכולת הפורענות יכולה לחול עליהם. כמאמר הכתוב, חבור עצבים אפרים הנח לו, שאפילו אם חס וחלילה עובדי עבודה זרה, ויש ביניהם התחברות בלי פירוד לבבות, הם שוקטים ונחים בעין שטן ופה גרה, ומתמרקים על ידי זה כל הקללות והאיסורים. בעצם היות ועם ישראל פחד מאותן קללות שמופיעות בפרשת כי תבוא, באה פרשת ניצבים לומר לך שברגע שעם ישראל מאוחד ומלוכד, זה יגן עליהם מפני הקללות. והוא שאמרו אתם ניצבים היום כולכם, רצה לומר, אף על פי ששמעתם את כל העלות הברית הכתובות למעלה, אף על פי כן תהיו ניצבים ויהיה לכם תקומה, על ידי שראשיכם ושופטיכם וזקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל כאיש אחד. וזהו שאמרו כל איש ישראל, דהיינו העניין של האחדות, זה ההכנה הכי ראויה לקראת יום הדין, וזהו מה שכתוב, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. ראיתי פעם באחד מבארי התפילה בימים נוראים שמסביר על פי זה את מה שנאמר בעזרת השם החל מיום ראשון בערב. אנחנו אומרים, וכן תן פחדך השם אלוקינו על כל מעשיך ואימתך על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים וישתחוו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם אגודה אחת. מה הקשר מ"וכן תן פחדך" ל"ויעשו כולם אגודה אחת"? כי באותו רגע שכולם מפחדים, אז כולם מתאחדים. להבדיל אלף אלפי הבדלות, מתי יש ממשלת אחדות לאומית? כשיש מלחמה, אז כולם מתאחדים. מתי שיש אסון, אז כולם מאוחדים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, וכן תן פחדך. אם כולם יהיו מפוחדים, ממילא יתאחדו, ואם יתאחדו אז ממילא אף אחד לא יכול לפגוע בהם, כי יסוד ההצלחה בפני הפורענות, אומר המאור בשמש, זה עניין האחדות, וזה מה שנאמר, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם. אנחנו רוצים היום בעזרת השם לעמוד על ענייני ראש השנה, זה יהיה הנושא המרכזי שלנו היום, ונעמוד על מבט
של רבותינו על ראש השנה, וממנו נגיע לעבודת השם שלנו. ידוע שראש השנה הוא יום הכי מפחיד בשנה. רבי אמנון ממגנצה, בחיבור שלו נתנה תוקף קדושת היום, מתאר לפנינו מה נעשה בשמיים ביום הזה שנקרא ראש השנה. ומלאכים יחפזון וחילו רעדה יוחזון ויאמרו הנה יום הדין. אפילו מלאכים בשמיים רועדים מהיום שנקרא יום הדין. רבי אמנון ממגנצה פרט את ראש השנה לפרוטות ומפרט לנו ממש פריט פריט כמה יעברון וכמה ייבראון, מי יחיה ומי לא, מי בקיצו, מי לא בקיצו, מי במים, מי באש, מי בחרב, מי בחיה, מי ישלב, מי יתייסר. כל זה כדי להביא אותנו למורא ופחד מיום הדין. בגמרא במסכת ראש השנה מביאה הגמרא ששאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה אין אומרים לפניך שירה בראש השנה וביום הכיפורים? למה עם ישראל לא אומר הלל? זה ראש חודש. ראש השנה הוא ראש חודש, ראש השנה הוא יום חג, בכסל ליום חגנו. אם זה יום חג, למה לא אומרים שירה? למה לא אומרים הלל? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אפשר מלך יושב על כיסא דין וספרי חיים וספרי מתים מונחים לפניו וישראל אומרים שירה? יכול להיות שספרי חיים וספרי מתים פתוחים וישראל יגידו שירה? הקדוש ברוך הוא אומר, אי אפשר לומר שירה ביום כזה. הלל אדם לא יכול להיות בשעה שהספרי חיים וספרי מתים פתוחים. הרמב״ם כותב שלא אומרים הלל, כותב הרמב״ם, מפני שהם ימי מורא ופחד. כך כותב הרמב״ם, אי אפשר לומר שירה כי הימים האלה הם ימים של פחד. כולנו יודעים מה כותב רבנו יונה בשערי תשובה, שער ב' או י' ד', בעשרת ימי תשובה, הירא את דבר השם ליבו יכיל בקרבו, בדעתו כי כל מעשיו בספר נכתבים, ובעת ההיא האלוקים יביא במשפט את כל מעשה על כל נעלם, אם טוב אם רע, כי האדם נידון בראש השנה וגזר דין שלו נחתם ביום הכיפורים. ובעת אשר ידע האדם כי יבוא דינו לפני מלך בשר ודם, הלא יחרת חרדה גדולה וישית עצות בנפשו, ובכל דרכי חריצות יחיש מפלט לו, ולא תעלה על רוחו לפנות על ימין או על שמאל ולהתעסק ביתר חפציו. כותב רבנו יונה, אדם שהולך למשפט, לא מדובר על משפט של חיים ומוות, משפט שהולכים לקחת לו את הדירה, הוא יהיה מסוגל ללכת לעסוק בדברים אחרים, כל הראש שלו יהיה נתון במשפט. אז כל אחד, אומר רבנו יונה, בעשרת ימי תשובה, הימים שבו נחרצים גורלות, זה לא רק לשנה הזאת, יכול להיות לשנים ולדורות. איך אדם יכול ללכת להיות רגוע, כותב רבנו יונה, באותם ימים שנקראים עשרת ימי תשובה. האשכנזים, בני עדות אשכנז, שהחלו לומר סליחות במוצאי שבת, בפיוט המרכזי שאומרים אותו במוצאי שבת, נאמר, זוחלים ורועדים מיום בואך, חלים כמבקירה מעברת מסעיך. ראיתי במפרשים על הסליחות שאומרים, מה זה חלים כמבקירה? זוחלים ורועדים, אנחנו מבינים, ראש השנה מגיע. מה זה חלים כמבקירה? מבקירה זה יולדת שהולכת ללדת פעם ראשונה, זה מבקירה. למה כתוב דווקא חלים כמבקירה? ראיתי במפרשים, כמדומני השירה דוד מביא את זה. הוא אומר שבדרך כלל אישה שכבר ילדה 15 לידות, אז היא לא הולכת בפחד גדול לקראת הלידה. היא מכירה כבר את התהליך של הלידה, פעם היותר קשה, פעם היותר קל, אבל היא מכירה את התהליך של הלידה. אישה שהוללת ללכת פעם ראשונה, היא בלחץ עצום, היא לא יודעת, חברה אחת אמרה לה שהיא עברה קיסרי, היא בלחץ. זה מה שאומר הפייטן, חלים כמבקירה, אל תבוא ליום הדין כאילו שעברת 50 שנה ואתה מרגיש בסדר, כבר עברת 50 לידות. חלים כמבקירה, תחשוב שזה פעם ראשונה שאתה הולך ללידה. זאת ההרגשה שצריכה להיות לפני שנכנסים ליום הדין. בספר נחמיה, בפרק ח', כתוב שעזרא הסופר הביא בראש השנה ספר תורה וקרא בתורה לפני הקהל, מאיש ועד אישה וכל מבין לשמוע, ביום אחד לחודש השביעי, ויקרא בו לפני רחוב אשר לפני שער המים, מן האור עד מחצית היום, נגד האנשים והנשים והמבינים ואוזני העם אל ספר התורה. נחמיה מדבר על אסף את כל העם בראש השנה,
וקרא בפניהם מעלות השחר ועד חצות היום, קרא בפניהם פסוקים בתורה, והעם היה ממש בחרדה. נאמר שם בנביא, אמר להם עזרא הסופר, ויאמר נחמיה ועזרא הסופר, אל תתאבלו ואל תבכו, כי בוכים כל העם כשומע מדברי התורה. עזרא ונחמיה קראו בפניהם את ספר התורה במשך חצי יום, מעלות השחר ועד חצות היום. העם התחיל לבכות לקראת מה שהם שמעו מעזרא הסופר פסוקים בתורה. אומר שם הרש"י, מה הם בכו? הם ראו כמה הם פגעו בקדוש ברוך הוא, כמה התנהגו לא כמו שצריך, והיות הם התנהגו לא כמו שצריך, אז העם בכה. רואים מכאן שיום הדין הוא יום של פחד. אנחנו אומרים, זוחלים ורועדים מיום בואך. רבי דוד אבודרהם, בהלכות תפילה, כותב רבי דוד אבודרהם, למה אנחנו אומרים בכל קטע מתפילת ראש השנה, ובכן, ובכן תן פרדך, ובכן צדיקים, ובכן יתקדש, ובכן ובכן ובכן. אתה לא מוצא את נוסח התפילה הזה לא בשבת ולא בימות החול, את המילה ובכן. למה תקנו אנשי כנסת הגדולה בכל קטע בתפילה להכניס את המילה ובכן? כותב אבודרהם, כדי שנזכר בפסוק שאמרה אסתר המלכה לפני שנכנסה לפני אחשוורוש, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת וכאשר עבדתי עבדתי. זו צריכה להיות ההרגשה, אומר רבי דוד אבודרהם, בשעה שאתה מתפלל בראש השנה, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת וכאשר עבדתי עבדתי. זו הסכנה הגדולה שיש באדם שבא להתפלל בראש השנה. אם ככה, מצאנו עד עכשיו שראש השנה הוא יום דין של פחד. מצד שני, בראש השנה תוקעים בשופר. שופר גם הוא יש בו את שני האלמנטים האלה. שופר, כותב הרמב״ם, אף על פי שהוא גזירת הכתוב, אומר הרמב״ם, מכל מקום רמז יש בו. אורו ישנים משנתכם ונרדמים הקיצו מתרדמתכם וחדשו מעשיכם וחזרו בתשובה. אז חוץ מהעניין של לתקוע בשופר כדי להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, יש בעניין של השופר להאיר את האדם. היתקע שופר בעיר ועם ליחרדו, אומר הנביא. שופר בא להחריד את האדם. כולנו יודעים, גמרא במסכת מועד קטן, אומרת הגמרא, כשהיו רוצים לנדות בן אדם, במה היו משתמשים בעת הנידוי? אומרת הגמרא, היו מוציאים שופר ותוקעים בשופר. זה היה חלק מטקס הנידוי. הגמרא במסכת סוטה, בדף מ"ב, אומרת הגמרא, או מ"ז, אומרת הגמרא שרבי יהושע בן פרחיה רצה לנדות את ישו הנוצרי, הוא הוציא 400 שופרות ותקע בהם. כך הוא נידה את ישו. רואים שמשתמשים בשופר לנידוי, השופר נועד להפחיד בני אדם. אם ככה, אנחנו רואים שראש השנה הוא יום של אימה ופחד. חוץ מזה, אנחנו בראש השנה תוקעים בשופר, חוץ מגזרת הכתוב, אומר הרמב״ם, רמז יש בו, והשופר נועד להעיר את האנשים ששוקעים בהבלי הזמן. ומנגד, ראש השנה הוא יום של שמחה. למה ראש השנה הוא יום של שמחה? כי הוא יום חג, ויש עניין של ושמחת בחגיך, והחג הזה הוא בכסל ליום חגנו, זה יום חג. אנחנו מברכים בכניסת החג, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אדם שהולך לניתוח, אדם שהולך למשפט, לא אומר שהחיינו. שהחיינו, אדם שהולך לדבר טוב אומר שהחיינו. על יום גדול אתה אומר שהחיינו, על פרי חדש אתה אומר שהחיינו. אדם שזוכה להגיע לראש השנה אומר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אנחנו אומרים בראש השנה, גם בתפילה, גם בקידוש, ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה. האדם הולך למשפט, מקבל זימון לבית משפט, לא כותב לו באהבה השופט ג'ורג' קרא. אף אחד לא שולח הזמנה לדיון באהבה. אתה מקבל הזמנה לבית משפט, זה בדיכאון, זה לא באהבה. איך אתה אומר ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה? ההזמנה למשפט נעשית באהבה. בוודאי שכל אחד מבין שיש כאן דברים שלכאורה סותרים אחד את השני. אחרי שהנביא נחמיה ועזרא הסופר קראו בתורה מעלות השחר ועד חצות היום והעם בכו, אמר להם עזרא הסופר, אל תבכו ואל תתאבלו, לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים ושלחו מנות לנכון לו. למה? כי חדוות השם עמעוזכם, כי קדוש היום לאדוננו, כך אמר להם. ואל תעצבו כי חדוות השם עמעוזכם. צריכים להיות בחדווה. אז איך מסתדר חדווה ביחד עם הפחד?
פחד מיום הדין, וכן תפרדך, ובכן ובכן ובכן, וכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, ומצד שני יום של חדווה ושמחה, כמו שכתוב בחז"ל. בטור הוא מביא דברי מדרש, אומר רב סימון, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו? רב חנינה ורב יהושע אומרים, איזו אומה כאומה זו שיודעת אופיה של אלוקיה, שמנהגו של עולם אדם שיש לו דין לובש שחורים ומתעטף שחורים ומגדל זקנו ואינו חותך ציפורניו. אדם שיש לו משפט, הוא מגיע למשפט, מה הוא עושה? הוא בא עם זקן שהוא כבר לא גילח אותו כמה שבועות, אז זה נראה שהוא באבל, ואם הוא מגיע לדיון אז הוא שם כיפה על הראש להראות לשופט שהוא התחיל תהליך של חזרה בתשובה. סיפר לי השבוע יהודי אחד שהיה בבית משפט, אז הביאו אחד עם הזנזינה, יש איזו מכונה שמביאים אסירים כזאת, מביאים אותה, הביאו אותו לתוך הזה, הוא היה קשור באזיקים, פתחו לו את האזיקים, איך שפתחו את האזיקים הוא הוציא כיפה מהכיס, שם על הראש ככה, התיישב ליד אותו בן אדם, אומר לו, בשביל מה אתה מלביש את הכיפה? אתה דתי? אומר לו, לא, אבל השתדלות למען השופט. אומר לו, שמע, אני מכיר את השופט הזה, אל תעשה שום השתדלות, זה לא משחק עליו. תוריד את הכיפה יותר בטוח מאשר תשאיר אותה. לא, לא, אומר, אמרו לי החברים בחדר שכדאי לשים כיפה. טוב, השופט הכיר אותו, כי הוא בא, זה כבר היה אחרי שהאריכו את המעצר שלו, עכשיו זה רק היה השלמת פרטים. בקיצור, הוא נעמד על הדוכן, אז השופט אומר לו, הוא אומר, אני רואה שתוך 3 שבועות חזרת בתשובה, הוא אומר, יש לך כבר כיפה על הראש. אומר, כן, אומר, התחלתי בתהליך של חזרה בתשובה. אומר לו השופט, אם ככה, אז תגיד לי, מה היה פרשת השבוע של השבת? אז הוא אומר, אני לא יודע. הוא אומר, אני השבת הייתי עסוק רק בפרשה שלי, כך אומר לו האסיר. אז הם אלה, הולכים לאומות העולם, כל אחד ואחד בצורה שלו, הוא לובש שחורים, מתעטף שחורים, מגדל זקנו, כל אחד עם הצורה שלו, אבל עם ישראל אינו כן, אומר המדרש. ישראל לובשים לבנים ומתעטפים לבנים ומגלחים זקנם ומחתכים ציפורניהם ואוכלים ושותים ושמחים בראש השנה, לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם נס. לשון חז"ל במדרש, ישראל יודעים שיעשה להם נס. לפיכך כותב הטור להלכה, נוהגים לספר ולכבס בערב ראש השנה ולהרבות מנות בראש השנה. נו, אז אם אנחנו בטוחים שיעשה לנו נס, אז למה לא אומרים הלל? הלל לא אומרים, כולם בטוחים, אז תגיד הלל בראש השונה. רואים שהלל לא אומרים ובטוחים שיעשה נס. שמעתי שבשעה שהרב מבריסק שכב על ערש דווי, לא ראיתי את זה כתוב, שמעתי את זה מכמה אנשים, אבל כל אחד הביא לי את זה בווריאציה אחרת, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. הרב מבריסק שכב על ערש דווי, הוא הרי נפטר ביום כיפור. אז הרב שך בא לבקר אותו בערב ראש השנה. שאל אותו הרב מבריסק, איך עוברים את הדין? איך עוברים את הדין בראש השונה? אז הרב שך אמר לו, כתוב בטור, ישראל לא כמו אומות העולם, לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, בטוחים שיעשה להם נס. אז הוא אמר לרב שך, נו, אז תהיה בטוח שיעשה לך נס. אמר לו הרב מבריסק, אתה יודע מי יכול ללבוש לבנים ולהתעטף לבנים ולהסתפר ולחפש? זה שיודע שכדי לזכות בראש השונה צריך נס. מי שיודע שכדי לעבור את הדין בראש השונה צריך נס, הוא יכול להתלבש בלבנים. ממילא אנחנו מבינים שלעבור את ראש השונה צריכים ניסים. ואדם שנכנס לניתוח ושואל את המנתח, תגיד, יש סיכוי שאני יוצא מזה בשלום? הוא אומר לו, תשמע, בטוח שאתה צריך נס כדי לצאת מזה בשלום. נו, איך אדם כזה נכנס ויכול ללבוש לבנים וללכת בשמחה? אם אדם יודע שהוא נכנס למקום שהוא צריך נס כדי לצאת, אז הוא כולו רועד. אז איך אתה יכול לעשות מצד אחד זוחלים ורועדים מיום בואך, ובכן ובכן ובכן, ולהגיד, שמע, תהיה בשמחה, חדווה השם עמאוסכם. אחד נכנס לחדר ניתוח שהוא לא יודע אם הוא יוצא משם או לא, אומר לו, שמע, תהיה בשמחה. אומר, למה אני אהיה בשמחה? אני לא עובד בחברה קדישה, הם שמחים. מה, אני רוצה לחיות. אז מה השמחה? תחליט מה הולך כאן. מצד אחד פחד ומוירו, ומצד אחד שמחו, אז תחליט מה הולך כאן. כולנו יודעים שזה יום של שמחה, כי תקיעת שופר נועדה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. וכתוב בסמג, כותב הרס"ג רבי סעדיה גאון, כותב 10 טעמים לתקיעת שופר, מופיע בכל מחזור לפני תקיעת שופר 10 הטעמים של רבנו סעדיה גאון, ושם הוא כותב שעניין תקיעת שופר זה שמחה בהמלכת המלך. ממליכים את הקדוש ברוך הוא בשמחה.
כותב הרס"ג, מפני שהיום תחילת הבריאה שבו ברא הקדוש ברוך הוא את העולם ומלך עליו, וכן עושים המלכים בתחילת מלכותם שתוקעים לפניהם בחצוצרות ובקרנות להודיע ולהשמיע בכל מקום תחילת מלכותו, וכן אנחנו ממליכים עלינו את הבורא ביום זה, וכן אמר דוד בחצוצרות בקול שופר הריעו לפני המלך השם. אותם דברים תמצאו בספורנו, הספורנו בפרשס אמור, שהוא מדבר על עניין של זיכרון תרועו. כותב הספורנו: זיכרון תרועת מלך ביגילו במלכם כאומרו הרנינו לאלוקים עוזנו הריעו לאלוקי יעקב, וזה מפני היות יושב אז על כיסא דין, כמו שבא בקבלה כאומרו תיקו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. וראוי לנו לשמוח אז יותר על שהוא מלכנו שיתה כלפי חסד ויזכה אותנו, כי אומרו כי השם שופטנו, השם מחוקקנו, השם מלכנו, הוא יושיענו. יוצא שהשופר נועד להביא לשמחה, זה יום של שמחה. כך כותב גם כן, אותו דבר מופיע במאירי לתהילים, על הפסוק לכו נרננה להשם נריע לצור אישנו. כותב המאירי: ונעבדהו בשירה ובזמרה ובשמחה ובטוב לבב, כי התרועה משל לשמחה. אז יוצא שהיום הזה הוא יום של שמחה, הוא שמחה גדולה מאוד, וכל אחד שואל את עצמו איך מסתדרים הדברים האלה ביחד. מצד אחד וכן תן פחדך, יום של פחד של זוחלים ורועדים, ומצד השני חדוות השם עם העוזכם, צריך לשמוח בתקיעת שופר ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך, זה רגע של שמחה שאתה זוכה להמליך אותו. איך משתדלים החיבור הזה ביחד של גיל וברעדה? איך אפשר גם לשמוח וגם לפחד? אדם שמפחד לא מסוגל לשמוח, אדם ששמח לא מפחד. לכאורה הדברים האלה צריכים ביור. כדי להסביר את הדברים אני רוצה להתחיל בשאלה ששואל אותה הגאון רבי ישראל סלנטר בספרו אור ישראל, וראיתי בשלושה מקומות שונים שלושה הסברים שכולם מתכוונים לאותו רעיון, כל אחד בסגנון אחר. את הרעיון הראשון מצאתי בספר מאורי שערים לרב לייב גורביץ, השני מצאתי בספר זיכרון שמואל לזכרו של הגאון רב שמואל רוזובסקי, והרעיון, אותו רעיון, מצאתי בספר מתנס חיים של הגאון רב מתתיהו סלמון. כולם אומרים את אותו רעיון אבל כל אחד במבט אחר, ואני מחבר בין שלושתם. רב ישראל סלנטר שואל שאלה: אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, למה הקדוש ברוך הוא לא נתן קודם את יום הכיפורים ורק אחרי זה את ראש השנה? כשמונחים על כף המאזניים בראש השנה מצד אחד עבירות ומצד שני מצוות, כשעל כף המאזניים יש לך את העבירות של כל השנה ואת המצוות של כל השנה, ובאים הסנגורים ובאים הקטגורים, ועל פי הבסיס של המצוות והעבירות שעשית בשנה האחרונה כך תהיה נידון בראש השנה, למה הקדוש ברוך הוא לא הביא קודם את יום הכיפורים, יום מחילת אבונות, הכף השמאלית שעליה האבונות היו נמחקים, ואז היינו באים לראש השנה כעבור 10 ימים כשהכף הימנית מלאה במצוות ורוב העבירות נמחקו כי חזרנו בתשובה? למה הקדוש ברוך הוא לא נתן קודם את יום הכיפורים ורק לאחר מכן את ראש השונה? שאלתו של רבי ישראל סלנטר. מה? אז לא, אז זה היה ברור מאוד, כי אתה רוצה להרוויח שראש השנה יהיה לך כולו מצוות ואז תקבל את השכר על פי המצוות. לא היינו שואלים הפוך, כי היינו, עד היינו מרוויחים את המצוות. טוב, תשובתו של רבי ישראל סלנטר. אומר רבי ישראל סלנטר תשובה פשוטה, וכדי להסביר אותה צריכים להבין מה האדם, וצריכים לחזור לפני 5,773 שנים. מראשית כזאת הודעת ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך זיכרון ליום ראשון. אנחנו חוזרים ביום שני לנקודת ההתחלה של לפני 5,773 שנים. מה היה באותו יום שבו נברא האדם הראשון? אומרים חז"ל בויקרא בפרשת אמור: שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשעה שלישית קיבץ עפרו, רקמו, גיבלו, עשאו גולם, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בשעה תשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון, ב-12 יצא בחנינה. אומר לו הקדוש ברוך הוא: כשם שעמדת לפני בדין ביום זה ויצאת בחנינה, כך יעמדו בניך לפני בדין ביום זה ויצאו בחנינה.
הבטחה של הקדוש ברוך הוא שביום הדין של ראש השנה נצא בחנינה. כותב הר"ן בקטע האחרון של מסכת ראש השנה, זהו מה שאנחנו אומרים, ודברך אמת וקיים לעד, כי אתה אלוקים אמת ודברך אמת וקיים לעד. מה פירוש הדבר? ההבטחה, ריבונו של עולם, שנתת לאדם הראשון שתדון את בניו ברחמים, היא אמת, כי כך אתה עושה בכל שנה ושנה. וזהו שאנחנו אומרים, כי אתה אלוקים אמת ודברך אמת וקיים לעד. מה היה בשעה השביעית? הקדוש ברוך הוא לקח גולם ששכב על הרצפה, היה לו כל האיברים, ונפח בו נשמה, ויפח באפיו נשמת חיים. חיבר הקדוש ברוך הוא שני גופים נפרדים, גוף שמורכב מאדמה שהוא בהמי לחלוטין, ולקח חלק אלוקה ממעל שזה הנשמה, ועשה מהם החלאה וחיבור. למה הוא עשה את ההחלאה הזאת? כותב רב חצקי לוינשטיין, נשמות יש לו בשמיים, מלאכים ישנם בשמיים, מיליונים, מיליארדים של מלאכים נמצאים בשמיים, שהם כולו רוחני, אין להם שום דבר עם גשמיות. לעבוד מתוך רוחניות זה לא גדולה. הגדולה לקחת גוף חומרי, להכניס בתוכו נשמה, ומתוך הגוף החומרי הזה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה המעלה הגדולה של העבודה שלנו כאן בעולם הזה. מה הבעיה? שהנשמה מושכת לרוחניות, והגוף מושך לגשמיות. וכאשר הגוף עובר עבירות, הגוף לא מעניין אותו מה מצב הנשמה והמצוקה שלה. הגוף תאב לתאבות, כמו שאומרת הגמרא, גזל ועריות נפשו של אדם מחמדתן. אדם מחפש לעבור עבירות, מחפש להנות מהעולם הזה, והגוף לא מעניין אותו אם יש לו 1,000 עבירות, 2,000 מיליארדים, זה לא מעניין את הגוף. הגוף יש לו רק דבר אחד, השתוקקות לעבירות, זה מה שהוא רוצה. הנשמה סובלת, כי הנשמה לא רוצה, היא חלק אלוקה ממעל, אבל היא נגררת אחרי הגוף. הנשמה חפצה כל הזמן להיות עם הקדוש ברוך הוא, לקיים את מצוותיו. ראיתי בספר שערי ארמון, הוא מביא בשם המגיד מלובלין, שזה מה שאנחנו אומרים בסליחות, הנשמה לך והגוף שלך, חוסה על המלאך. הנשמה לך, גם הנשמה היא חלק שלך. אומר המגיד מלובלין, הנשמה באה לקדוש ברוך הוא כל הזמן ואומרת לו, ריבונו של עולם, קח אותי מהגוף הזה, אני לא יכולה יותר, אני לא יכולה להיות יותר בתוך הגוף הזה שמושך אותי לעבירות. בא הגוף ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הנשמה לך וגם הגוף שלך, שניהם שלך, עשה למען שמך. אדם נועד, בא לעולם הזה כדי להתמודד. הגוף מושך לעבירות והנשמה למצוות, וזה ההתמודדות, זה ההתגוששות. אם ככה, רבותיי, אומר רב ישראל סלנטר, דבר אחד שובר את הגוף. מה שובר את הגוף ומביא אותו להיכנע, לחזור בתשובה? אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, גוף קשה, פחד מפיגו. גוף קשה, הפחד מפיג אותו, הוא שובר את הגוף. בן אדם ברגע שהוא שומע שיש לו כמה חודשים לחיות, הוא מוכן לעשות תשובה מיידית, כי כבר אין לו תאוות לעבירות. הוא יודע שהגוף הזה עומד להיגמר. כל זמן שהוא בשיא עונו וכוחו, אז הגוף רץ אחרי עבירות. ברגע שאתה לוקח את הגוף, מנתק אותו מהיכולת לחיות, אז הוא כבר אין לו תאוות יותר. אומר רב ישראל סלנטר, היות ויום הדין שמגיע ראש השנה, דנים על הגוף, מה יהיה עם הגוף? אם הגוף הזה יחיה, אם הגוף הזה יתייסר, אם הגוף הזה יהיה לו איסורים, אז הגוף נכנס לפחד. אם הגוף נכנס לפחד, אז הגוף נשבר. גוף שנשבר מוכן לעשות תשובה. אם היית מודיע לאדם, בעוד יומיים יהיה יום כיפור, יום מחילת עוונות, את הגוף זה לא מעניין אם תמחול את העוונות או לא תמחול את העוונות. זה לא מעניין אותו, זה לא רלוונטי. אחרי שאתה מודיע לו, תשמע, בא ראש השנה, יכול להיות שאתה לא תהיה פה בחודשיים הקרובים. הגוף נכנס ללחץ, הגוף פוחד. אם הגוף פוחד, הוא מוכן לקבל עליו עול מלכות. על פי זה, רבותיי, נוכל להבין יסוד מאוד עדין בעבודת ראש השנה. שימו לב ליסוד נפלא שמובא בשם הגאון רב יצחק קוטנר. הגמורה במסכת ראש השונה, בדף ט"ז, אומרת הגמורה, אומר הקדוש ברוך הוא,
הביאו לפני עומר בפסח כדי שאברך לכם תבואה שבשדות. הביאו לפני שתי הלחם בעצרת כדי שאברך לכם פירות האילן. נסחו לפני מים בחג כדי שאברך לכם גשמי שנה. אומרת הגמרא, אומר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפני מלכו יויש זיכרוינויש ושויפרויש בראש השונה. מלכו יויש כדי שתמליכוני עליכם, זיכרוינויש כדי שיעלה זיכרוינכם לפני, לטויבו ובמה בשויפו. שואל הגאון רבי יצחק קוטנר, אמרו לפני מלכו יויש זיכרוינויש ושויפרויש. כתוב בפורש בגמרא, אמרו לפני מלכויות זיכרונות ושופרות. אז כתוב אמרו. אז מה הגמרא שואלת, ובמה? כתוב לך אמרו, במה אתה אומר? אתה אומר בפה. אמרו לפני מלכויות, אז מה אתה שואל במה? ואם הגמרא אומרת ובמה בשופר, אז למה הגמרא לא מתחילה? אומר הקדוש ברוך הוא, תקעו בפני בשופר כדי שתמליכוני עליכם. הגמור אומרת אמרו, ואחרי זה שואלת ובמה, ועונה בשופר. אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, יסוד אדיר, אני רוצה להקדים הקדמה לדבריו. כיסאו של הקדוש ברוך הוא מורכב מארבע רגליים. ארבע רגליים שכל רגל מצוירת עליו מלכות. מלכות אחת של נשר, מלכות אחת של שור, מלכות אחת של אריה ומלכות של אדם. והקדוש ברוך הוא יושב על ארבעת המלכויות כי הוא מלך מלכי המלכים. הוא יושב על הכיסא שארבע מלכויות נמצאים מתחתיו. אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, נשר הוא מלך, שור הוא מלך, אריה הוא מלך. אני לא יודע להסביר לכם מה מתבטא מלכות של אותם דברים, אבל כנראה בכוח, בעוצמה, כי רש"י כותב בפרשת סיטרוי על הפסוק ועשה אתכם על כנפי נשרים, כותב רש"י שהנשר הוא הגיבור מכל העופות, שכל העופות סוחבים את הגוזלים שלהם ברגליים, כי הם פוחדים מהנשר, אם ישימו אותם למעלה, הנשר יבוא ויחטוף אותם. הנשר לא פוחד מאף אחד, כי הוא אף הכי גבוה, אומר רש"י, אז הוא שם את הילדים שלו על הכנפיים. ממה הוא פוחד? רק מחיצים של ציידים. אז הוא אומר, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. יוצא שהגבורה של הנשר, שהוא הכי גדול, הוא הכי גדול שישנו, זה הגבורה של השור בבהמות ושל האריה בחיות. שואל הגאון רבי יצחק קוטנר, האם יכול להיות שיתכנסו כל הבהמות שבעולם, כל הבהמות שבעולם, וימליכו עליהם את הנשר? ודאי שלא. האם יכולים להתכנס כל העופות שבעולם ולהמליך עליהם את האריה? ודאי שלא. למה? כי כל אחד ממליך את מינו. העופות ממליכים עליהם את הנשר, הבהמות ממליכים עליהם את השור, החיות ממליכות את האריה, ועליהם האדם ששולט על כולם. שואל הגאון רבי יצחק קוטנר, כיצד אתה בן אדם קרוץ חומר להבל דמה עומד בראש השנה ואומר, ריבונו של עולם, אני ממליך אותך למלך? מי אתה בכלל? מה אתה שתמליך אותי? כמו שהתכנסו העופות ויחליטו שאריה הוא מלך, מה יש לך איתו? אין קצבה לשנותיך, הוא ראשון והוא אחרון, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, עוד לפני שהיית פה, ואחרי ככלות הכל, כשהכל ייגמר פה, הוא לבדו ימלוך נורא. מי צריך את המלאכה שלך? את מה אתה ממליך פה? אתה יכול להמליך את הקדוש ברוך הוא? מה יש לך איתו בכלל? אם צריך בכל דבר במינוי, שואל רבי יצחק קוטנר, אתה לא שייך למין שיכול להמליך את הקדוש ברוך הוא. אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, תשובה פשוטה מאוד. אם אתה חוזר לנקודת ההתחלה מראשית כזאת, הודעת ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך הזיכרון ליום ראשון. חוזרים ליום הראשון של הבריאה. מה היה ביום הראשון של הבריאה? בשעה שישית היה אדם גולם על הרצפה. מה קרה בשעה השביעית? ויפח באפיו נשמת חיים, הקדוש ברוך הוא נפח בו נשמה. כל מן דנפח מדילי נפח, הקדוש ברוך הוא לקח משלו והכניס בתוך אדם הראשון. כל מן דנפח מדילי נפח הוא הכניס משלו. מה הוא הכניס? נשמה. מי ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך? הנשמה ממליכה את הקדוש ברוך הוא למלך. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, ויאמר כל אשר נשמה באפו השם אלוקי ישראל מלך. הנשמה היא הממליכה. שואלת הגמרא, אמרו לפני מלכו יויס, אתה יכול להמליך אותו? ובמה? אומרת הגמרא, בשויפור. למה בשויפור? מה אתה עושה בשופר?
לוקח שופר ומחזיר בחזרה לקדוש ברוך הוא את אותו ויפח באפיו נשמת חיים שהקדוש ברוך הוא עשה לך בשעה השביעית, ויפח באפיו נשמת חיים. את זה אתה לוקח את השופר ומחזיר לקדוש ברוך הוא את הויפח באפיו נשמת חיים. זה היסוד הגדול שנראה בתקיעה שופר. הנשמה שמחה בראש השנה, הנשמה רוקדת כי ממליכה את הקדוש ברוך הוא, זה במינוי. הנשמה רוצה להמליך, מעוניינת בהמלכה ורוצה להמליך בחצוצרות לכל שופר הריעו. איפה הבעיה? הבעיה שהגוף לא מצטרף לחגיגה. למה הגוף לא מצטרף לחגיגה? כי אם אתה שם לו מלך על הראש, אתה קובל אותו. מלך פירוש הדבר שגוזר גזרות. מה זה מלכות? מלכות נותנת תוקף למדינה. אם הגוף שומע שמתקילים עליו תוקף, הוא לא רוצה את זה. אומר הגוף, אני רוצה להמשיך לעשות חיים. איך משברים את הגוף הזה? כדי שהגוף הזה יתכופף לדעת הנשמה. אומרים לנו רבותינו, וכן תי פח בכור. תביא פחד, ובכן ובכן ובכן. באותו רגע שהגוף מפחד והגוף רועד מפחד, זוי חלים ורוי עדים יויים בו איכו. כשנכנסים לפחד וחרדה והגוף נשבר, אז מה התוצאה? גוף שבור מוכן להתכופף לנשמה ולקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא בשמחה. אם ככה נבין מה עשה עזרא הסופר. עזרא הסופר אסף את כולם בראש השונה וקרא בפניהם פסוקים בתוירו עד חצות היום. העם התחילו לבכות והיה העם פוחה. אמר להם עזרא הסופר, אתם בוכים? סימן שהגוף נשבר. אם הגוף נשבר עכשיו הוא יתכופף לנשמה, אז לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים, כי חדוות השם עם עוזכם. עכשיו אתם יכולים לרקוד. למה? כי עכשיו אין מה שיפריע לקבל את המלכות, כי גם הגוף נשבר. אם אתם בוכים זה סימן שהגוף שלכם נשבר. זוהי המעלה הגדולה של השילוב של גילו ברעודו. הגילו הוא של הנשומה, הרעודו צריכים בשביל הגוף. אם ככה, שויפור זה זמן של המלכת המלך בשמחה. אם הגוף הזה לא רוצה לקבל את ההמלכה, שוברים אותו. איך שוברים אותו? דע לך שהשויפור הזה הוא נועד, היתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. איך זה משמש ביחד? עבור הנשמה זה טקס ההמלכה של הקדוש ברוך הוא בשמחו. עבור הגוף, תשבור את הגוף הזה. איך שוברים אותו? תדע לך שכך מנדים בן אדם שלא מקבל את המלכות. זה השימוש המשותף. צריך את הגילו ברעודו כדי לשבור את הגוף. שברת את הגוף, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת. אתה לא יודע מה יהיה עם הגוף הזה. גוף שבור יוכל להתכופף כלפי הנשמה. זה היסוד הגדול של ראש השונה. עם אלה פני הדברים, רבותיי, נוכל להתחיל בסייעתא דשמיא. יסוד נפלא נוסף, דרך אגב, הבעל שם טוב, משתמש עם אותו יסוד בשבס. אני רק מביא את זה כבדרך אגב, זה לא קשור לראש השונה. הבעל שם טוב כך כותב על תולדות יעקב יוסף. שאל הבעל שם טוב, איך יכול להיות שבשבת, יום עידון הנשמות, היום הכי גדול בשבוע, אומרים לבן אדם, אכלו משמנים ושתו ממתקים, ברבורים וסלבי דגים, נותנים לו לאכול צ'ון שבאמצע האוכל הוא כבר נרדם. זה הזמן של יום עידון הנשמות. ביום כזה תגיד לו, תאכל חסה שלא תירדם כל היום. תהיה ערני כל היום, אתה נותן לאכול מאכלים, הוא רק אוכל את זה, הוא כבר העיניים שלו נהיות צמודות אחת לשנייה, והוא כבר לא רואה מה הוא אוכל. מה, איזה זמן, מה פתאום אתה עושה את זה בשבת? שואל הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, משל למה הדבר דומה? משל לבן של מלך שנלקח בשבי. שבועות או שבעים, המלך השקיע ההון כדי לגלות איפה הוא נמצא, הוא לא יתר אותו. יום אחד יחידות החילוץ עלו על המקום ששם נמצא בן המלך. הבן המלך שולח שליח שנכנס לכלא, ומוסר לבן של המלך פתק, ועוד חמישה ימים יחלצו אותך מכאן, בשעה בזאת וזאת תהיה למטה במרתף באיזשהו מקום מסוים, אנחנו הולכים להבציץ את בית האסורים ולהוציא אותך משם. הוא קיבל כזה הודעה אחרי שנתיים שהוא לא ראה את אבא שלו. הוא רצה לרקוד. אומר הבעל שם טוב, הוא רצה לרקוד, אבל הוא פחד שאם יתחילו לרקוד או שיאשפזו אותו, כי יגידו שהוא נהיה לא נורמלי, או שיבינו שהוא קיבל איזשהו מידע, ואז מיד יעביר אותו בצוהר. מה הוא עשה? הוא לקח את כל חברי החדר שלו, אמר, חבר'ה, בא לי לשתות משהו קצת, לשטוף את הראש. הלכו למסעדה של הבית כלא, הוציא כסף, שילם, נתן לכל אחד בקבוק שתייה, כולם שתו, השתקרו, הוא לא נגע בשום שתייה, רק כוס מים, מינרלים, שום דבר לא. הם התחילו להשתקר, התחילו לרקוד, הוא רקד איתם ביחד.
אומר הבעל שם טוב, הם רקדו בגלל היין שרף, הוא רקד בגלל שהגיעה הבשורה שהולכים לשחרר אותו. אומר הבעל שם טוב, ככה זה עם הגוף. יגידו לגוף, אתה הולך עכשיו לבית כנסת להתפלל שחרית. כל שחרית לוקח לו 50 דקות, שעה, פתאום שבת 3 שעות, אומר, מה? הגוף הזה ילך 3 שעות לבית כנסת, אומר, מה קרה? על שום מה, נשמע, לך לבית כנסת, אתה גומר את התפילה, יש אחרי זה צ'ונט לאכול. כדאי לך ללכת. נותנים לו צ'ופר, הוא אומר. הוא נשמע, לך, יש מעדנים אחרי זה. אז הגוף, הוא אומר, בא איתך ביחד, הוא אומר, יש צ'ונט, אומר, 3 שעות, כדאי אפילו 4 שעות. כזה צ'ונט, כדאי ללכת לחכות. אומר הבעל שם טוב, זאת הסיבה שמשלבים את שניהם. הגוף לא מבין שפה אחרת. הוא מבין תענוגות, זה מה שהוא מבין. לכן, אומר, הנשמה, לוקחים אותה, זמן עידון הנשמות, ללמוד תורה. אבל הגוף, הוא אומר, לא מבין שפה אחרת. הגוף מבין רק או מאכלים או מכות, אלה השפה שמבין הגוף. עם אלה פני הדברים, היינו רוצים להיכנס לנושא נוסף בסייעתא דשמיא. היות וזה השיעור האחרון לפני ראש השונה, השיעור הבא כבר יהיה רק בערב שבת קודש, פרשת וילך, סרט ימי תשובה בעזר השם. אנחנו רוצים קצת לעמוד על נושא שקשור לעבודת ראש השנה, ישנם הרבה לדבר, אבל כל אחד שהולך למשפט, דבר ראשון הולך לעורך דין לשאול אותו, תגיד, איך עוברים את המשפט? זה הדבר, הוא מקבל זימון לבית משפט על עבירה, הוא מחפש את העורך דין המתאים, אומר, בוא, אבל תלוי מה? אם הכנס הוא 500 שקל, חבל ללכת לעורך דין, כי הוא ייקח 2,000 שקל רק בשביל ההצעה, אז עדיף שתקלם ושלום על ישראל. אבל אם מדובר במשפט, משפט, הולכים לקחת לך דירה, שווה 1.5 מיליון שקל, שם אתה הולך למשפט, אתה הולך לעורך דין, לשאול מה לעשות. חז"ל מגלים לנו כמה וכמה דברים, שמי שעושה אותם נותן לו את היכולת לעבור את הדין. כמו שהגמרא אומרת במסכת ראש השונה, אומרת הגמרא, 4 דברים מקרעים גזר דינו של אדם. אומרת הגמרא, צדוקה, צעקה, שינוי השם ושינוי מעשה. כך אומרת הגמרא, והגמרא מביאה מקור לכל דבר ודבר. הייתי רוצה קצת לעמוד על דברי הגמרא הזאת, אפשר על כל אחד מהם לתת שיעור בפני עצמו, אבל הייתי רוצה, לפני כמה שנים דיברנו על צדוקה, על הכוח של צדקה. צריך לדעת שברגע שאדם נותן צדקה, אומר, זה מעורר רחמים בשמיים. דיברנו על זה בכמה וכמה רעיונות. אנחנו רוצים בעזר השם ללכת למבט שנקרא צעקה. בתהילים מזמור קוף ב' אומר דוד המלך, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. אומר המדרש, תהילים מזמור קוף ב', כלפי דורות אמרו שאין להם לא כהן ולא נביא ולא בית המקדש שיחפר להם, אלא תפילה נשתיירה להם שמתפללים אותה בראש השנה או ביום הכיפורים. אומר דוד המלך, אל תבזה אותה מהם, וזהו שנאמר ולא בזה את תפילתם. פנה השם אל תפילת הערער, מה זה ערער תכף אנחנו נראה, ולא בזה את תפילתם. על איזה תפילה מדובר? על התפילה של ראש השנה ויום הכיפורים. הרמב״ם בפרק ב' מלכות תשובה הלכה ו', כותב הרמב״ם, אף על פי שהתשובה והצעקה יפים לעולם, ב10 ימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים היא יפה ביותר ומתקבלת מיד, שנאמר דרשו השם וימצאו. הרמב״ם כותב, אף על פי שהתשובה והצעקה, בלשונות התפילה ישנם 10 לשונות של תפילה, כך מובא במדרש רבה בפרשת ויסחנון, שבעה, צעקה, נעקה, רינה, פגיעה, ביצור, קריאה, ניפול, פילול, תחנונים. הרמב״ם לא אומר, אף על פי שהתשובה והפילול. הרמב״ם אומר, אף על פי שהתשובה והצעקה. הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, 4 דברים מקרעים גזר דינו של אדם. הגמרא אומרת, דבר ראשון צדקה, דבר נוסף צעקה. לא כתוב לא זעקה ולא פילול ולא תחנונים, צעקה. ידוע לכולם שעניין ראש השנה קשור לנושא של צעקה, ואני רוצה קצת להסביר את הדברים לאור שאלה נפלאה שמצאתי בחוברת שנקראת כל התורה, חוברת שמובאים שם מאמרים מכל מיני רבנים, ושם ראיתי מאמר בשם הרב מרדכי יוסף קרנובסקי, ששואל שאלה שמאירה באמת דבר שצריך להתבונן מה כתוב כאן. אנחנו אומרים בקידוש ואומרים בתפילה של ראש השנה,
ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה, יום תרועה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. כל אחד שאומר את זה שואל את עצמו, מה הקשר בין עניין של ראש השנה ויום הכיפורים למצרים? פסח, זכר ליציאת מצרים, מובן, יצאנו ממצרים. סוכות, זכר ישבנו בתוך הסוכה, זכר ליציאת מצרים. שבועות, זה הגמר של קבלת התורה, יציאת מצרים נגמר בקבלת התורה, זכר ליציאת מצרים. מה שייך ראש השנה, יום הדין, זכר ליציאת מצרים? מה זה קשור למצרים? כל אחד יודע שעניין מצרים התייחד בדבר אחד. מהו הדבר שהוא התייחד בו? כתוב בפסוקים שקראנו בשבת שעברה, בפרשס כיסובוי, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, והיא שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויעננו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוננו, את עמלנו ואת לחצנו. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, למה? כי הוא שמע מה שכתוב כאן, ונצעק אל השם, צעקנו אל השם, ובגלל זה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. אומר הרמב"ן בשלוש מקומות בתורה, בפרשת בו, פרק י"ב, פסוק מ"ב, ומן הידוע שהיו ישראל במצרים רעים וחטאים מאוד, על כן ארך גלותם, והיה ראוי שיתארך עוד יותר, אלא שצעקו והרבו תפילה, ומה טעם? ויענחו מן העבודה ויזעקו וטל שעוותם, וישמע אלוקים את נעקתם. וכתוב אחרי זה, והנה צעקת בני ישראל באה אליי, וכתיב ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו. כותב הרמב"ן, אני קורא שורה, כי לא היו ראויים להיגאל מפני הקץ, אלא שקיבל צעקתם ונעקתם מפני הצער הגדול שהיו בו. משמע מהרמב"ן שכוח, למרות שאדם לא מגיע לו גאולה, אדם לא מגיע לו ישועה, ברגע שהוא צועק, צעקה פועלת דברים שלא אי אפשר לפעול אותם בדרך רגילה. בפרשת שמות, פרק ב', פסוק חפי, כי ידעתי את מכאוביו, כותב הרמב"ן, לא היו ראויים להיגאל, אלא מפני הצעקה קיבל תפילתם ברחמיו. כותב הרמב"ן, מה שקיבל את התפילה זה הצעקה. הרמב"ן חוזר על זה פעם שלישית, בפרשת משפטים, אומרת התורה, וגר לא תונה ולא תלחצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. כל אלמנה ויתום לא תענון, אם ענו תענה אותו, אם צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו, אומר הרמב"ן. כלומר, ידעתם כי כל גר נפשו שפלה, והוא נאנח וצועק ועיניו תמיד אל השם, וירחם עליו כאשר ריחם עליכם במצרים, כמו שכתוב, ויענחו ויצעקו, כלומר לא בזכותכם, אלא שריחם עליהם מן העבודה. זה עניין הצעקה. מה יש לצעקה שפועלת להוציא בן אדם גם שאין לו זכויות להיגאל? אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, אם אותו יתום ואלמנה יצעקו, וזה לאו דווקא יתום ואלמנה, אומר רש"י, אלא דיבר הכתוב בהווה, כל מי שיצעק אליי, תדע זה מסוכן מאוד. מה זה עניין הצעקה? לפני שניכנס, נביא את דברי הזוהר. הזוהר בפרשה שמויס כותב, צעקה ושבעה במה יתפרשן? מה זה צעקה ושבעה? אומר רב יצחוק, אין לך שבעה אלא בתפילה, שנאמר, שמעה תפילתי השם ושאבתי האזינה. אליך השם שיבעתי, שיבעתי אליך ותרפאני. צעקה, אומר הזוהר, שצועק ואינו אומר כלום. אומר רב יהודה, הילקח, גדולה צעקה מכולם, שצעקה היא בלב. עדה הוא דכתיב, צעק ליבם אל השם. צעקה וזעקה דבר אחד הוא, וזה קרובה לקדוש ברוך הוא יותר מתפילה והנחה. דכתיב, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. אומר רב ברכיה, בשעה שאומר הקדוש ברוך הוא לשמואל, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך, מה כתיב? ואיחר לשמואל ויצעק אל השם כל הלילה. הניח הכל ולקח צעקה, והיא קרובה לקדוש ברוך הוא יותר מכולם, עדה הוא דכתיב והנה צעקת בני ישראל באה אליי. אומר הזויר, הן מן דצלי ובכי וצעיק,
אדלו יחי למרחש בספוסי. אחד שצועק, הוא לא יכול לדבר, רק צועק. היי צלויסה שלימו. זה התפילה הכי מושלמת. והיא בליבה ולעולם לא הדרה ריקנה. היא תפילה שבלב ומעולם לא חוזרת ריקם. אומר רב יהודה, גדולה צעקה שקורעת גזר דין של אדם מכל ימיו. אומר רב יצחוק, גדולה צעקה שמושלת על מידת הדין של מעלה. אומר רב יויסי, גדולה צעקה שמושלת בעולם הזה ובעולם הבא. עד כאן קטע מהזויר בפרשה שמויס. מה זה הצעקה? במה מדובר? השלה הקדוש בנר תמיד, נר מצווה, מסכת תומיד, מביא זויר שישנם שלושה סוגים של תפילות. ישנה תפילה שנקראת תפילו למוישה, יש תפילה שנקראת תפילו לדוד, ויש תפילה שנקראת תפילה לעני. התפילה המחוברת ביותר אל הקדוש ברוך הוא זה תפילת העני. דכתיב, מה הסיבה? שואל הזוהר, מפני שהוא שבור לב, וכתוב קרוב השם לנשבר אליו. מתרגם השלה הקדוש תרגום מהזוהר, הקדוש ברוך הוא פותח כל חלוי נרקיע, וכל שאר התפילות העולים למעלה נדחים מפני תפילת העני. דכתיב תפילו לעוני קיה הטויף ולפני השם איש פרסיכוי. לפי כך צוריחו אודום, כותב הזויר, המספלל לעשות עצמו כעני ואביון לפני הקדוש ברוך הוא, כדי שתפילתו תיכנס לפניו. וזה שאמר דוד המלך, התה השם אוזניך ענני, כי אני ואביון אני. עד כאן דברי הזויר שמביא אותם השלה הקדוש. אני לא נכנס לשאלה, אולי ניכנס לשאלה, אם נספיק ניישב אותה. מי שלמד מסכת ברכות בדף היומי, רק לפני 20 יום, עמד על גמרא שהגמרא אומרת, המשמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני אמנה. אדם שהולך וצועק בתפילה, הוא מקטני אמנה, אומר רש"י שהוא חושב שהקדוש ברוך הוא לא שומע. מה אתה צועק? הקדוש ברוך הוא שומע. יש נוסח אחר שכתוב, המגביה קלו בתפילתו הרבה, הרי זה מנביא שקר. לא פחות ולא יותר. אז מה הצעקות בתפילה? והקדוש ברוך הוא תצעק, תפילה שאתה צועק לא מושבת ריקם. אם כתוב שכל מי שצועק בתפילה, התפילה הזאת לא מתקבלת. אומר רש"י, למה אדם שצועק התפילה שלו לא מתקבלת? שמראה כאילו אין השם יסבורך שומע, אלא תפילה שבלחש. כאילו הקדוש ברוך הוא לא שומע, רק אם צועקים. ולמה הוא מנביא השקר? כי כתוב שאמר להם אליהו, לכו תקרו בקול גדול, כי אולי אלוהים שלכם ישן. הקדוש ברוך הוא לא צריך צעקות, הוא שומע גם תפילו בלחש. נו, אז כל אחד שואל את עצמו, אז מה זה הצעקה? הזעקה? אסור לצעוק, הרי זה מקטני המונו. השאלה הזאת שואל אותה המבית בספרו בית אלוקים. הוא שואל איך מותר לצעוק, הרי אסור לצעוק בתפילה. תימה, הוא אומר, המגביה קולו בתפילו סוי, הרי זה מקטני המונו. ומצינו שמוישה רבינו צעק. אם אתה אומר שאסור לצעוק, איך מוישה רבינו צעק? איפה הוא צעק? דכתיב, ויצעק משה אל השם למור, כן נא רפן עלה. מה אתה צועק? הקדוש ברוך הוא שומע. אי אפשר לומר על מוישה שהוא מקטני המונו. איך אתה מסביר את זה? אומר המבית, נראה לא אמר, אומר המבית, מה שאסור לצעוק בתפילה זה בסדר שתקנו אנשי כנסת הגדולו. סדר התפילה שמופיע לך בתפילה, שם לא צועקים. אבל הוא אומר שבן אדם נמצא בצרה ואין לו מילים, הוא נותן צעקה ואומר איי. אדם שנותן צעקה ואומר איי, זה לא מסדר התפילה. אדם מביע כאב, את הכאב שלו שם, זה לא נוסח של קטני המונו. עד רבה, זה האמונו הכי גדולה שיכולה להיות. כי אומר ריבונו של עולם, אין לי חוץ ממך כלום. זה לא במילים, אתה לא אומר כלום. אתה נותן צעקה מריבונו של עולם, אתה לא אומר כלום. הצעקה הזאת אומרת, ריבונו של עולם, אין לי כלום חוץ ממך. אז זה לא רק שזה מקטני המונו, זה השיא של האמונו שיכול להיות. למה? כי אתה אומר, אין לי כלום חוץ ממך. אם אלה פני הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא ביותר שכותב המלבים בביורו לפרק ובזיין בתהילים. אומר המלבים, המדע הפוסוק במדמור ובזיין מדבר על ארבעה שצריכים להודות. אויב רימים הולכי מדבור יויס חבוש יצא מבית האסורים חולה שנתרפא. אומר המלבים, תשים לב, ארבעה שצריכים להודות, על כל אחד כתוב משהו אחר.
שניים כתוב ויצעקו אל השם, ושתיים כתוב ויזעקו אל השם. למה פה צעקה ופה זעקה? בואו נראה את הפסוקים בפנים. הראשון זה אנשים שהולכים במדבר, טעו במדבר בישימון דרך, עיר מושב לא מצאו, רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף, ויצעקו אל השם, הם צועקים. חבוש בבית האסורים, יושבי חושר וצלמוות, אסירי עני וברזל, ויזעקו אל השם, בצר להם, ממצוקותיהם יושיעם. חולה, כל אוכל תתאב נפשם, ויגיעו עד שערי מוות, ויזעקו אל השם, בצר להם. יורדי הים בעוניות, ויעמד רוח שערה, ותרומם גליו, ויעלו שמיים, ירדו תהומות, ויצעקו אל השם. שואל המלבים, עוברי ימים ויצעקו, הולכי מדבריות ויצעקו, חולה ויזעקו, חבוש ויזעקו. למה? למה לא כתוב על כל הארבע ויזעקו, כל הארבע ויצעקו? אומר המלבים, יש הבדל בין זעקה לצעקה. מה ההבדל? הצעקה זה אחד שתולה את כל ביטחונו רק בקדוש ברוך הוא. זה צעקה. אדם שתולה את ביטחונו 90% בקדוש ברוך הוא, זה נקרא זעקה ולא צעקה. איפה ההבדל? אומר המלבים, חולה תולה את ביטחונו ברופא, והוא אומר, אני בעזרת השם ידבר רופא הזה, יביא לי בניו יורק, כי אני אלך לשם, שם יטפלו, שם יעשו. אז הוא לא תולה את ביטחונו 100% בקדוש ברוך הוא, הוא תולה את ביטחונו גם ברופא שיביא לו מזור. אדם נמצא בבית האסורים, אומר המלבים, הוא תולה את ביטחונו, נדבר עם עורך דין ויינרוט, הוא יסדר את זה, יהיה בסדר. אני מכיר את השופט, הוא ביום כיפור בא להתפלל בית הכנסת, דיברתי עם מישהו שיושב לידו, שבקוירים ילחש לו באוזן, שישחרר אותו על תנאי. הוא עושה כל מיני דברים כדי להשתחרר. לזה קוראים זעקה. אומר המלבים, אדם נמצא במדבר, מגיע מולו אריה, אין לו מה לעשות, אין לו למי להתקשר, רק לזקה להודיע איפה הוא נמצא, שידעו איפה לחפש אותו. רגיע שיבלעו אותו הנמר ביחד עם הטלפון, אי אפשר לחייג ולדעת אצל מי הוא נמצא בבטן. אין לו למי לדבר, רק לקדוש ברוך הוא. יורדי הים באוניות, יש שערה בלב ים, מה עושים? אין לך מה לעשות. אתה לא יכול להתקשר לאף אחד, לא יכול לדבר עם אף אחד. אתה צועק. מה כתוב אצל יוינום? כולם צעקו, כל אחד האלוקים שלו. צעקה, אין לך מה לעשות. אומר המלבים, זה ההבדל בין צעקה לזעקה. צעקה היא אדם שתולה את ביטחונו 100% בקדוש ברוך הוא. זה היסוד של צעוקו. ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם. אחד מהם זה צעקה, זה אדם שתולה את ביטחונו אך ורק בקדוש ברוך הוא. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא. האשכנזים כבר עוד מעט חודש ימים אומרים את המזמור שאומרים אותו במשך חודש. המזמור הזה בא להכין אותנו לקרוא אותו שנה. מה המזמור הזה בא לבטא? לדוד השם אורי ואישי, אורי זה ראש השנה ואישי זה יום הכיפורים. מה אנחנו אומרים שמה? כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. אומר המדרש, שיר המעלות אשא עיני אל הערים. אומר המדרש, שלא תחשוב שיגיע יום הדין, אבא שלך יעזור לך בדין. שלא תחשוב שיגיע יום הדין, אמא שלך תעזור לך. שלא תחשוב שמישהו יכול לעזור לך בראש השונה. אחד יכול לעזור לך. אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אחד יכול לעזור לך, רק הקדוש ברוך הוא. 30 יום אנחנו כבר אומרים, דע לך שום דבר, רק אבי ואמי, רק הקדוש ברוך הוא יאספני. לא הורים ולא אחים ולא חברים, אף אחד בראש השונה. אחד יכול לעזור לך, רק הקדוש ברוך הוא והשם יאספני. השאלה, כמה ביטחון אתה תולה בקדוש ברוך הוא? כמה אתה מרגיש תפילו לעוני? כמה אתה מרגיש נזקק? כמה אתה מרגיש צועק? כמה אתה בוטח בעצמך? אם אלה נוכל להבין, רבותיי, יסוד נפלא ביותר. אנחנו אומרים בקידוש ובתפילה של ראש השנה, זכר ליציאת מצרים. מה הקשר בין יציאת מצרים לבין ראש השונה? ביציאת מצרים, מה כתוב? ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. אומר הרמב"ן, אף על פי שלא היינו ראויים, לא היינו ראויים, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. למה? אבל לא היית ראוי?
למה הוציא אותך ממצרים? כי צעקת אל הקדוש ברוך הוא, ונצעק אל השם, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם אל קולנו. אומר הרמב"ן, הם לא היו ראויים, אבל זה שצעקו הוציאו אותם. ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה. למה? זכר ליציאת מצרים. איך אתה עומד בדין בראש השנה? איך תצליח בראש השנה? כמו שבמצרים יצאת ממצרים, כי עשית ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. דע לך שהדרך היחידה להינצל בראש השונה ביום הכיפורים, זה הצעוקו שתצעק לקדוש ברוך הוא. צעקה פירוש דבר שאין לך כלום, רק הקדוש ברוך הוא. עם אלה פני הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להבין. אמרנו ביום א' דסליחות, האשכנזים אמרו במוצאי שבת, צדק צוי אקחו מפלי פלויס, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, פני נא אל התלאות ועל החטאות, צדק צועקך, צדק צועקך מפלי פלאות, שוב נא חינונם אלוקים השם צבקות. על מה צדק צועקך? אדם שצועק לקדוש ברוך הוא, הצעקה היא זאת שמביאה את הגאולה. בני עדות אשכנז אומרים בתפילת נעילה, אומרים את זה גם בפיוט האחרון של עשרת ימי תשובה, היא רצון מלפניך שומע כל בחיות, שתשים דמעותינו בנודך להיות, ותצילנו מכל גזרות קשות אכזריות. למה? אומר הפייטן, כי לך לבד עינינו תלויות. אם אתה בוטח רק בו יתברך, זה מה שמקיע לך את ההגנה. יהי חסדך השם עלינו כאשר ייחלנו לך. כמה שאתה מייחל וכמה שאתה בוטח בו, זה המקור להצלחה. אומר הטור, אתה יודע מה סוד ההצלחה? בטוחים שיעשה להם נס. מה זה בטוחים? לדעת שלצאת מראש השונה צריכים נס. איך אתה מצליח? תתלה את 100% הביטחון שלך רק בקדוש ברוך הוא. מה הבעיה? הבעיה היא אחת ויחידה, שאדם מרגיש בראש השנה שהוא די בטוח בעצמו. ברוך השם, פרנסה יש, חיים יש, בריאות יש, אישה יש, ילדים יש, ברוך השם. ברוך השם, כבר שנים הכל זורם, כבר 60 שנה הכל בסדר גמור. קצת קשיים פה, קצת שם, אבל באופן עקרוני הכל בקו האמצע. ברוך השם. אז הוא מרגיש איזשהו ביטחון מסוים. ברוך השם, ריבונו של עולם, הטבת איתי 60 שנה, אין סיבה שזה לא יימשך עוד 35 שנה. הכל בסדר. הביטחון הזה הוא המעכב את קבלת השפע, הוא המעכב את החזרה בתשובה. מה נקרא בעזרת השם בשבת הבאה פרשת תשובה? שובה ישראל עד השם אלוקיך כי כשלת בעווניך. מה אנחנו אומרים שמה? אומר הנובי, דע לך הדרך לחלץ אותך מהעבירות שלך ולהגיע לקדוש ברוך הוא, להגיע לדרכה של אויה ומנדובו. אשור לא יושיינו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו אשר בך ירוחם יתום. מה זה? אדם בוטח בסוס שלו, יש לי ברוך השם רכב, הוא בוטח במצב שלו, יש לו אשור, הוא בוטח בצבא שיגן עליו, הוא בטוח בבריאות שלו, הוא בטוח בפרנסה שלו, אלוהינו למעשה ידינו. אדם כזה לא ישוב בתשובה, כי הוא לא יקבל את ההגנה של הקדוש ברוך הוא. מי אשר בך ירוחם יתום? מי זה יתום? אומר הרמב"ן בפרשת משפטים, כל אלמנה ויתום לא תענון, כי מענו תענק אותו צעוק יצעק אלי שמוע ישמע צעקתו. אומר הרמב"ן, מי זה יתום? יתום זה גר, גם הגר כתוב שלא תעשה לו צרות, לא תלחצנו. מי זה? דע לך שהיסוד הוא של יתום, אין לו למי לפנות. אומר הרמב"ן, כל אחד מאיתנו פונה לאבא שלו לעזרה, לסבא שלו פונים, היתום אין לו למי לפנות, הוא צועק רק אליי. מי שתולה את ביטחונו רק בקדוש ברוך הוא, זה האדם שזוכה לישועה. אם כך, בעזר השם, נוכל לסיים את הדברים. בסיום סדר השופרות בראש השנה, נאמר כי אתו שוימיע כל שויפור, ומאזין תרועה ואין דומה לך. אתה שומע כל שופר, ומאזין תרועה ואין מי שדומה לך. למה אין מי שדומה? אם תיקח עכשיו שופר, ותעשה עם השופר באוזניים של מלך ספרד, הוא לא ישמע את התקיעת שופר? אם הוא לא חירש, הוא ישמע, כי אתו שומע כל שופר,
ומה אז נטרוה ואין דוי מלוך. אין מישהו שדומה לך, רק אתה שומע שופר. למה? כל בן אדם שומע שופר. ראיתי במפורשים על התפילה, אומרים דובור נפלו, יום ההכתרה של המלך, זה יום שכל מלכי אומות העולם עושים חגיגה, מפריחים בלונים, עושים מצעד, מפרחים יונים לבנים, כולם עומדים לפני המלך, מצדיעים לו, תזמורות, חגיגות. מה אנחנו עושים בראש השונה? זכרו אינטרוו, מייבבים לפני הקדוש ברוך הוא. איזה מלך באופן יום ההכתרה שלו אוהב שייבבו ויפקו לפניו. אבא, תן לנו אוכל, אבא, תן לנו חיים, אבא, תן פרנסה, אבא, תן בריאות, אבא, תן ילדים, אבא, תן חינוך, אבא, תן שידוכים. ביום ההכתרה זה היום שצריך לייבב לו באוזניים? זה יום שצריך לצוק לו, אבא, אני רוצה ואבא, אני צריך? תעשה את זה חודש אחרי ההכתרה, יום רשימת הבקשות. ביום ההכתרה של המלך לייבב לפני המלך, אבא תביא, אבא תביא, לבכות בצעקה. פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם, אומר רשי. הערער זה אדם שצועק בתפילה מלשון טרוו. אומר המדרש, על מה מדובר? על ראש השונה ויום הכיפורים. פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם, זה תפילת ראש השונה ויום הכיפורים. זה זכר ליציאת מצרים, וניצק אל השם אלוקי אבותינו, ויוציאנו השם ממצרים. אומר הרמב"ן, לא היו ראויים לכך, לא מגיע להם, למה יצאו? ונצעק אל השם, ידעו לצעוק לקדוש ברוך הוא. אם ככה נמצאים ערב ראש השונה, נמצאים כמה נותרו לנו, 3 ימים אל היום הנשגב והנורא. דבר ראשון צריך לדעת, לאסוף זכויות. כל אדם שבא למשפט הולך להביא עוד מסמכים, עוד ועוד, אולי זה יעזור, אולי זה יעזור. יש לנו שבת לפנינו. כותב הבן איש חי, שעה של לימוד בשבת, 1,000 שעות ביום חול. 1,000 שעות ביום חול. אתם יודעים מה אפשר להרוויח בשבת שנכנסת בשעה 6:30 ויוצאת אחרי זה בשעה 8:00 בערב? כמה שעות אתה יכול? תישן פחות, תישן רק 4 שעות בלילה הזה. תחטוף כל שעה של לימוד תורה, 1,000 שעות ביום חול, כל מילה של תורה כנגד תרי"ג מצוות. חטוף ואכול, חטוף ואכול, עוד מסמך אתה מביא לראש השונה. יום שישי לקבל את השבת מוקדם יותר, תוספת שבס, זה מקור כל הברכות. יום ראשון, היום האחרון, לנצל כל רגע לקראת יום המשפט, אבל שנדע שכל מה שאדם צועק לקדוש ברוך הוא זה תפילת הערר. הרב מבריסק זכר צדיק לברכה אמר שאדם צריך לבוא בראש השונה, אנחנו אומרים את זה כל יום בהקדמה לסליחות, כדלים וכרשים דפקנו דתך. אדם צריך לדעת שאין לו חיים בראש השונה, הכל נמחק, אתה ביתרת אפס. אתה מתחיל לבקש, דוחינו לחיים, אוויר אתה מבקש. אחרי זה אתה מבקש עליך ועל המשפחה שלך ועל כל עמך בית ישראל. אתה מבקש על הפרנסה שיהיה לך, כי לא ברור שיהיה לך פרנסה, הפרנסה שהייתה עד עכשיו לא מובטחת. כל זה בא בראש השונה, כל זה צריך לבקש בראש השונה. זהו תפילת היתום, זוהי הבקשה האמיתית. זהו זכר ליציאת מצרים. למה? וניצק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו. פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. עומר דוביל, יש להם תפילה אחת בראש השונה ביום כיפר. ריבונו של עולם, אל תבזה אותה, כי זה תפילה של ערר, זה תפילה של אני. אין לך תפילה שמקובלת לפני הקדוש ברוך הוא כמו תפילה של אני. תפילו לעוני כי יעטויף, ולפני השם ישבור שיחוי. זה הבקשה שלנו בראש השונה. אם כך, אנחנו ניגשים בסייעתא דשמיא אל ראש השנה, אבל דיברנו בשבוע שעבר שאי אפשר לבוא לבקש בקשות חדשות בראש השנה אם לא מודים על העבר. אדם שיש לו 2 תאנים עולה לירושלים ונכנס לעזרה ואומר, ריבונו של עולם, הבאתי לך את התאנים האלה, אינני זז מכאן עד שתעשה צרכי היום. יוצאת בת קול ואומרת, כשם שראינו אותך השנה, כן תזכה לשנה הבאה. למה? הסברנו בשבוע שעבר, כי אדם יודע להודות, אדם גם זוכה לקבל. מי שיודע להגיד תודה רבה, אדם כזה גם זוכה לקבל. אם ככה, לא ייתכן שניפרד בסיומה של שנת תשע"ב מבלי להודות לקדוש ברוך הוא שהכינו בסייעתא דשמיא במשך שנה שלמה לשבת כאן בצוותא בכל ליל שישי, וברוך השם ללמוד תורה, ללמוד את
האור שבתורה בכל פרשה ופרשה, שלא נחשוב שזה דבר פשוט. כל זה מאוצר מתנת חינם של הבורא יתברך. עודיך לכון חינם באים אליך. זה מאוצר מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא, שנותן ומאפשר לגלות את צפונות התורה. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כשם שזכינו בשנה הזאת לשבת ביחד כאן ללמוד בכל ליל שישי, כך יזכנו הקדוש ברוך הוא לשבת ביחד עוד רבות בשנים ללמוד בתורה מתוך בר יוד גופה ונוער המעליה. וכאן כולנו נאמר בכל רעש גדול שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים, אנשים הבריאים שהקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותם, האנשים החולים שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה, כל מי שצריך שידוך שהקדוש ברוך הוא ימציא לו שידוכים במהרה, כל מי שצריך להיפקד בבנים שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותו בבנים, כל אדם שיש לו ילדים שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לראות נחת לקדושה מכל יוצא חלציו, ונזכה סוף סוף השנה כולנו לצעוד לקבל פני משיח צדקנו במהרו ביומנו אומן ביומן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כך יבוא להם תוירו מצווה שנאמר, נחופת למעתיד כה יגדיל תוירו וידיל.